היי, שלום, אני אדיר, אני מנהל סטודיו לפילאטיס שנקרא עצם התנועה. יש אצלנו גם גברים וגם נשים, אבל החלטתי בעצם לקחת את הפילאטיס מזרן ולעשות משהו מיוחד רק לגברים. הרבה גברים כשאני בא אליהם ואני אומר להם בואו להתאמן אצלנו במזרן עצמו, אומרים לא צריך, יש לי את החדר כושר. אני אומר להם זה נהדר, תתאמנו בחדר כושר, זה עובד על אירובי, מחזק את הגוף. אבל מה שחסר בחדר כושר זה הדיוק, המתיחות, התנועה הנכונה. לפעמים פוצעים אנשים את עצמם בגלל עומסים גדולים מאוד. אני אומר להם ההפך, תיקחו חדר כושר, תיקחו מאמן שילמד אתכם איך לעבוד נכון, שזה חשוב מאוד. אצלנו בסטודיו לא צריך מאמן אישי. יש לנו בעצם שיעור שהמדריך עצמו נותן בעצם לבן אדם לדייק את התנועה, לעבוד נכון. יש לנו המון מתיחות שפותחים לכם את המפרקים, מגמישים לכם את הגוף ויוצאים לכם בעצם גוף בריא וחזק. אני שמח שצפיתם בי, אני מקווה גם לראות אתכם בשיעור היכרות אצלנו.